אז מה הכי חשוב שיהיה לזוג כדי שיצליחו? אני חושב שתקשורת זה היסוד שזוג צריך יותר מכל דבר. תקשורת הכוונה שאני יכול לשתף את אשתי איך אני מרגיש במצבים קשים, והיא יכולה לשתף אותי בהרגשות שלה. והעיקר הוא שכל אחד מאיתנו לא מרגיש שאם נשתף את השני אנחנו נקבל ביקורת על ההרגשות, וגם שהשני ירגיש שגם מה שאני אומר זה לא ביקורת, זה שיתוף. אני עכשיו הולך עם אשתי לדוגמה לאיזה שמחה, ופתאום משהו קורה או מישהו, אנחנו פוגשים מישהו וזה מפריע לי. אז אם אני לוקח את אשתי הצידה ואני אומר לה, מעניין, כשאנחנו פוגשים את האדם הזה, יש לי הרגשה מסוימת, הרגשה לא נעימה. אז עכשיו, זה לא ביקורת לאשתי, זה בעצם משהו שקורה אצלי. ומה שאני מבקש מאשתי, פשוט שתרגיש את זה קצת, שהיא תשתתף קצת, שהיא תבין למה אני מתנהג בצורה קצת מוזרה. וככל שהזוג מתאמן בזה, ומשתמש בזה, הזוג בעצמו מתחיל להבין אחד את השני יותר. גם מתחילים להבין את עצמם יותר. אומרים שהשלום בית הכי חשוב שמתחיל בתוכנו. ואז אפשר שיש שלום בית בין איש ואישה. מספרים על רב אריה לוין, זיכרונו לברכה הצדיק, שהוא היה בא לרופא עם אשתו, ולאשתו היה משהו לא בסדר עם הרגל, אז הוא היה אומר, רופא נחמד, כואב לנו הרגל, יש לנו בעיה עם הרגל. אז הרופא היה אומר, למי יש בעיה? לך או לה? אז הרב אריה לוין אמר, לנו, כי זה רגל שלנו. זה זוג שהתקשר, כל כך, התקשורת כל כך חזקה אחד בין השני, שנהפכו לאחד. וזה באמת המטרה, כי אנחנו התחלנו כנשמה אחת, ככה זוהר הקדוש אומר, ונפרדנו רק בצורה פיזית. הרעיון הוא להתקשר ולהיות שוב לבשר אחד. כשהנשמה מתקשרת שוב אחד לשני, מתחברת, זה גורם גם צורה פיזית, שאנחנו נרגיש ממש כאחד. מזל טוב, שיש שבת קודש נעימה ושלום בית.